איזה כיף לראות אותך. יום אותך, שמעתי שמגיע לך מזל טוב. תודה. קשה אולי לדמיין את זה, אבל גם וונדר וומן תניח לרגע את הלאסו ותשב לשולחן החג ביום שישי הקרוב, והביקור שלה בארץ הוא גם הזדמנות ראשונה מזה זמן להתראיין בעברית. מה, מי, בן כמה, בעד כמה? בעד 4 חודשים. לידה ראשונה? לידה ראשונה, כן. את מביאה אותי לשאלה שלא חשבתי לשאול? אוקיי. עד שלא ילדתי, כל השאלות האלה של איך את משלבת אימהות וקריירה נורא עצבנו אותי. כי אמרתי, רק נשים נשאלות את זה. אבל עכשיו כשאני אימא, I get it. את יודעת, כשאני ילדתי את אלמה זירון, אז אכלתי כאפה גם, איך אני אעשה את זה, וטוס, וזירון בעלי אמר לי, תחשבי איזה מודל לחיקוי את רוצה להיות לבת שלך. וזה מה שתהי, שזה כאילו הציל אותי. וגם גברים לא צריכים כל כך להתמודד עם השאלות האלה. כי אין להם את השק רגשות האשם שנולד איתנו ויוצא עם השיליה החוצה. כולם מדברים על העצמה נשית, אנחנו לא באמת שמה. יש עדיין פערים בשכר, אנחנו כל כך רגילים הרבה זמן לראות את הסיפור מנקודת מבטו של הגבר, שכאילו, אם היא אישה חזקה, אז היא גבר. אבל זה לא, אנחנו יודעות שזה לא. הדלק למסע של גדות לפסגה היה האמביציה האישית שלה. אבל ברגע שישראלים מצליחים בקנה מידה עולמי, הם גם הופכים אוטומטית לשגרירים. את כתבת פוסט תמיכה ברותם סלע. כמה זמן לקח לך ללחוץ על סנד, לפני שפרסמת אותו. ללחוץ על הסנד לקח לי באמת כמה זמן שלוקח לאצבע להגיע מפה לפה. אוקיי, לכתוב את זה? לכתוב את הפוסט לקח לי קצת יותר זמן, כי היה חשוב לי מאוד לשמור גם על התדמית של ישראל, כי הנחתי שזה הולך להיות מתורגם, והיה לי חשוב לתמוך בה. וגם לדבר את האמת שלי, והאמת שלי היא באמת כאילו זה לא קשור אם אתה ימני או שמאלני, זה לא קשור אם אתה ערבי או יהודי. זה קשור לזה שאתה להיות מסוגל לדבר. את הזמן שלה בישראל גדות מנצלת גם כדי לחכב בקמפיין חדש להוט. אנחנו מתחילים בעצם מהסצנות בחיים של גל באמת בעולם, ועל השטיח האדום, בדרך היא תפגוש דמויות מהוט, ובאמת תיזכר בלמה אנחנו כל כך גאים. So Gal, you come in and we'll distract them and then we'll bring everybody in as a surprise, okay? Here we go. להגיש פרס באוסקר, זה נראה לי הדבר הכי מדהים בעולם, ואז לקחו אתכם לחלק ממתקים לחבר'ה ממול. ואז יצא לך, זה כל כך יותר כיף מהאוסקר. אמרתי לעצמי, יכול להיות שיש טיפת אמת במה שאמרת שם? לגמרי, לגמרי. אתה יושב באוסקר, הכל זה הופעה מהממת, אבל כאילו אתה חייב לשבת, יש מצלמות, אתה יודע שכל שנייה מצלמים אותך ואתה כזה דרוך. אז פתאום לעשות משהו משוחרר ולהיות במגע עם אנשים היה נורא נורא כיף. גדות מוכיחה שוב ושוב שההצלחה פשוט לא מבלבלת אותה, למרות גדודי האנשים שמקיפים אותה בעבודה. Stay here, I'll go ahead. על המסך היא אומנם מגלמת אמזונה על אנושית מעולם אחר, אבל במציאות גל גדות היא קודם כל בת אדם. את לא רואה אנשים שהכירו אותך לפני פתאום מסתכלים עלייך אחרת? כי את פתאום וונדר וומן, כן, ואז אני תמיד אומרת, נו די, זה כמו המפר שלי היום, הוא אומר, אני לא רואה אם אני מפר אותך, אמרת, מה יש לך? אתה היפרת אותי, עשית לי את הטסט הראשון לפני 15 שנה. אמרתי, וכאילו, אתה יודעת, זה לא... אני זה אני זה אני, בקור, כאילו, בפנים אני נשארת, אני.